מילה טובה קטנה גם לאבא שבכם. אנחנו לא מבינים לפעמים כמה רק הנוכחות שלנו כאבא, עצם ההוויה שלנו היא אדירה. אם רק נתבונן בזה טיפה. אתן לכם איזה סיפור קטן שהיה לי, ככה, זה כל הזמן קופץ לי בדמיון וזה מחזיר אותי לשם, וזה תמיד נותן לי איזה רוגע בלב אדיר. אני נוסע במכונית, זאת אבא שלי נוהג במכונית, אני ילד בן 4, יושב מאחורה. בחוץ, שערה מטורפת, גשמים, הכל, אין, המכונית זזה, זה פיאט כזאת ירוקה של פעם. על המעברר, אני זוכר שם, תלוי כזה, לא המזגן. והפיאט זזה לכל כיוון. ואנחנו מרגישים בכתוב איזו ספינה שעוד שנייה נטרפת. ואני יושב מאחורה. רק אני ואבא שלי. ואבא שלי נוהג. לא מדבר איתי מילה, אבל הוא נוהג. ומבחינתי אני מסתכל ואני אומר, בונה, זה האיש הכי חזק בעולם. הוא מחזיק עכשיו את ההגה של הספינה. ואני מסתכל ואני אומר, וואו, מה אכפת לי עכשיו מה שקורה בחוץ? זה שעוד שנייה יש בלגן אטומי בחוץ, בכלל לא משפיע עליי. אני שם את הראש על החלון, ונרדם את השינה הכי מתוקה שהיה לי בחיים. זה ממש זכור לי, כאילו, אותה שינה מתוקה זכורה לי. ואני כאילו אומר, תחשב עלינו כאבות. איך הילדים שלנו רואים אותנו? אפילו שאנחנו נוהגים באוטו, מחזיקים את ההגה. אנחנו עכשיו על ההגה. אנחנו עכשיו האבא. אנחנו עכשיו האדם שצריך להישען עליו בחיים. זה שכל ההוויה שלי בעצם עליו. ואת הדבר הזה, אם נפנים ונדע, אנחנו גם נוכל להקרין את זה. בעצם הנוכחות שלנו, בלי לעשות שום דבר. זה ישפיע עליהם. אז אתם כבר מכירים את כל הכלים שאני נותן בפודקאסטים, וכל דבר באמת יש לו איזה משהו מובנה שאפשר לעשות, אבל יש את הבסיס, יש את משהו שהוא, איך אומרים, החץ הזה שלוקח אותנו קדימה. המקום הזה שבלעדיו אי אפשר. שאם נעשה אותו, זה ייתן כוח לכל הדברים האחרים שנעשה. זה הכוח האמיתי של האבא. זה הנקודה שבה בכלל הוא במודעות לכוח שלו כאבא. במודעות למה הוא נותן לבן שלו, גם בלי שהוא עושה שום דבר. מעצם הנוכחות שלו. המודעות הזאת היא הבסיס להכל. אחר כך כל הכלים והדברים האלה יבואו בצורה הרבה יותר מושלמת לתוך התבנית הזאת. אז מילה טובה קטנה לאבא. רק תהיה אבא. זה הכל.